הצענו פיצוי על אי הנוחות שחווה. שר הפנים דרעי הבטיח קייטנות מסובסדות לילדי הגנים בקיץ הקרוב. הכנסת אפילו העבירה חוק בנושא. אלא שכעת, חודש וחצי לפני ההרשמה, היא לא נפתחה. הרשויות לא מוכנות לספק מסגרות במחירים המפוקחים. הצדדים כצפוי מטילים האשמות אחד על השני. לפני זמן קצר שוחחנו עם יושב ראש מרכז השלטון המקומי, חיים ביבס. שלום קרן היקרה. עשרות אלפי הורים של ילדים בגן בונים על הקייטנות האלה, ובינתיים ההרשמה לא נפתחת. ההרשמה לא נפתחת משום שעשו פה תקלה מאוד מאוד משמעותית, ולצערי לא כולם ססים ורצים ומזדרזים כדי לתקן אותה. אנחנו לפני שלוש שנים יצאנו לדרך עם בית הספר של קיץ שקבע בעצם מחיר מסובסד, מחיר משמעותי, 852 שקלים, לבית ספר של החופש הגדול. על אותו בסיס בעצם באנו ובנינו את נושא הצהרונים יחד איתכם, יחד עם התוכנית, יחד עם הרבה מאוד אנשים טובים, שבנינו תוכנית מקצועית ורצינית. על אותו עיקרון, גם בנושא של קטנות ציבוריות, יצאנו לדרך. קמה ועדה, דרך אגב ועדה שהקים אותה שר הפנים, הוא זה שנטל את הסמכויות המקצועיות. אותה ועדה בעצם הכינה בצורה מסודרת דוח מסודר, מקצועי, אלא שבסוף, אחרי שהגיעו למספרים והגיעו לדברים, משום מה, באופן שרירותי, לא מקצועי ולא רציני, אולי הייתי אומר פופוליסטי, אולי יד מכוונת, הורידו שם למעלה מ-40%, שבסוף מייצרים מחיר שאף אחת מהרשויות. כי השר דרעי רצה לעשות מחירים אטרקטיביים להורים, והשאלה למה הרשויות המקומיות לא יכולות לעמוד במחירים האטרקטיביים האלה. משום שבכל תוכנית שאנחנו מנסים להכיל את זה, זה יוצר גירעון. גם ברשויות גדולות, גם ברשויות קטנות, גם בינוניות, גם נתמכות, גם לא נתמכות. מה אתה בעצם אומר? שרשויות מקומיות, בכדי לקיים את הקייטנות האלה, צריכות להוציא כסף נוסף מהקופה שלהם? יותר מזה, אלא רשויות מקומיות לא רק צריכות להוציא כסף, אסור להם להוציא כסף, משום שאותו שר שקבע את המחיר גם הוציא חוזר, שבו הוא מטריע בפני רשויות בטח ובטח, בשנת 2018, שנת בחירות, אסור להוציא ולו שקל אחד גירעון. זה פופוליסטי, ואני מציע דרך אגב למשרד הפנים, אם הוא כל כך סס להפעיל את זה במחירים הזה, אנחנו נעמיד לו את כל התשתיות הנדרשות, על מנת שיוכל להפעיל את זה בעצמו, שיוציא את זה למכרז, יפעיל את זה בעצמו, ואנחנו נתמוך בו. אז מה בעצם עכשיו? יושבים עשרות אלפי הורים, צופים בנו ושואלים מה הם יעשו עם הילדים בקיץ? מה שאנחנו עושים, אנחנו קודם כל עושים רישום על בסיס בית הספר של קיץ, על מנת שלא ייווצר מצב ולו ילד אחד שישאר. בואו נעשה סדר, לא יישאר אחד בבית. באשר לקטנה הציבורית, שמלכתחילה היא נועדה כדי לתת פתרון אזורי של גן כזה ואחר, וזו לא הקטנה המרכזית, אנחנו קוראים לכולם להתעשת. רגע לפני, לקחת את המודל של בית הספר של קיץ, שעבד יפה מאוד, להכיל אותו מיידי, לעשות דחיית הצו, שהשר בעצמו יעשה דחייה של הצו. אנחנו מבחינתנו להפעיל בית ספר של קיץ ולתת עליו מה שנקרא את ההפעלה המלאה, הוא הדבר הכלכלי, הרציני, הדבר המשמעותי ביותר, ולבחון את מה שהם עשו פה עם השלטון המקומי. חיים ביבס, תודה רבה לך. בבקשה. וזאת תגובת משרד הפנים, אנו מצרים על המעמד של מרכז השלטון המקומי לשבש שוב את חוק הפיקוח על הקייטנות הציבוריות. המשרד לא הטיל על הרשויות את עלות ההוזלה, אלא בחר במודל המוזיל את המחיר תוך הורדת עלויות. מחר יהיה דיון בעניין הזה בכנסת. מה מסתתר בתוך שקיות החטיפים שאתם קונים בסופר? מעט מזון והרבה אוויר. חברות המזון הגדילו את הארץ.